הגיבורה, היא יחנה סנש. הכרת את המוקן אישי, יחד בסמינר, ספר הראשים. לא הייתי מעלה על דעתי, שהיא מסוגלת להיות סמכנית, ולא הייתי על דעתי שהיא מסוגלת להיות משוררת, שהשירים שלה עד היום זה אי אפשר לקרוא אותם, לחוש צמרמורת על החול ועל הים ועל הים ועל השמיים. ולמה אני אומר שגיבורה שלי? כדי שזה הפריח לי פעם נוספת שגברים לא מכירים נשים. ואני אכן גם לא הסכמתי עם דבריו של דן שהם היו נפלאים וגם לא עם ילג. אז זה בחושך תבואי, בחושך תלכי. אין חושך, אנחנו עיוורים. אנחנו לא רואים, לא עם החושך. אני מעדיף, היחידי שקצת, לפי דעתי, יכול להסכים איתו, זה ארתרמן, שאני אקריא רק שני פסוקים, שני שירים שלו, שירד לו עומק העניין. בהר הדומיה, הדומיות, כותב, העולם לרגליים. הביא את דרכיו, ומאז כמו שחות הדרכים בעולם. והכסף, ועכשיו היא הבנה, השיעור מהשיר חיוב חשבולת. קבי את הנרות, האור זורק לנוח, פרשי את שתיקתך, המרחבים שתים, אני נוצפם בגובה מדורף. את מעולם לא הייתי לך. כלומר, אנחנו בעצם לא מכירים את האנשים. וזו דתי. בעצם אני חושד שמה שנקרא ספרים ושירים על נשים, זה דעת דברים על נשים ולא הסיפור האמיתי של אנשים. זה ספרות של גברים ולא ספרות של נשים. אני חושב על, כלומר, שלושת הספרים שנוצרים לרומנים הגדולים ביותר שישנם, כמו אנה קרנינה של טולסטוי, כמו האהבה שראיתי צ'טרלי, כמו מדאם בובארי. אני מסתכל על הספרים האלה, אני מראה אל אלוהים, ספרים כה גדולים, לא מתחילים להבין במה מדובר. ניקח את אנה קרנינה. הפסוק הפותח הוא שכל האנשים המושרים מושרים באותו אופן. וכל האנשים האומללים, כל אחד מולל על פי דרכו. קראתי את הספר מתחלה ובסוף לא מצאתי אף אחד מושר שם. למים דמים באו אליו מתייחס לאושר? אין אושר. הספר הזה הוא כולו השקפה של אישה שאתה תרקסם. אתה